מעטים הם המקומות שבהם באוגוסט בישראל ניתן למצוא צל וטמפרטורה של פחות מ-30 מעלות, אבל יש כאלה. אנחנו נמצאים כרגע סמוך לאחד ממאגרי המים הגדולים ברמת הגולן. אם אתם יודעים היכן המאגר, תאמרו לנו בתגובות. אגב, זה הזמן לומר, אם אתם רוצים שניסע למקומות חדשים וזה יכלול נסיעה שהיא באמת באורך של מאות קילומטרים כדי להביא לכם ביקורות אמיתיות ולא חפיפניקיות על מכוניות חדשות, כתבו לנו בתגובות. בכל מקרה, זוהי מזדה CX-90, רכב הכביש שטח הבכיר של מזדה, ואגב, גם היקר ביותר. האם CX-90 בכלל יכול להתמודד עם שם עממי וסמל עממי בשוק רכבי הכביש שטח הבכירים בישראל? כמו תמיד, אני תומר הדר, אנחנו כלכליסט, יום ארוך וחם מאוד לפנינו. קדימה, יוצאים לדרך. ניכר שאנשי מזדה מצאו עצמם בדילמה בכל מה שקשור ב-CX-90. איך בעצם מייצרים מזדה שהיא כל כך גדולה ועדיין איכשהו מצליחים לצמצם את המראה הזה לעין האנושית? מקדימה יש לנו מזדה CX-5, אבל רחב יותר. מאחור יש לנו BMW X7. עכשיו, ניכר שמבחינה עיצובית לאנשי מזדה הייתה כאן איזושהי בעיה. איך הם פתרו את זה? באמצעות קו גג יחסית נמוך, כלומר כמעט מראה של מכונית סטיישן. אבל האמת היא שזה עדיין קצת קשה לעין, במיוחד לעין של מי שהתרגל לרכבי כביש שטח של מזדה, שהם אתלטיים, ספורטיביים, CX-30, CX-5 וכו'. וכאן יש לנו CX ענקי. תא הנוסעים של ה-CX-90 בהחלט משלב בין העממיות שכולנו מכירים ממזדה ובין רמת גימור מכובדת שלא בדיוק ידענו שבכלל יש במזדה. קודם כל, הוא מאוד מרווח מבחינה ארגונומית. רואים שזה מזדה, הוא באמת מצוין. אבל יש בו כמה דברים שקצת עצבנו אותנו. למשל, העובדה שהשליטה בממשק של מערכת המולטימדיה אינה נעשית באמצעות מסך מגע. נכון, גם אנחנו קצת נפלנו בטרנד, גם אנחנו רוצים להקיש על מסכים, אבל זה של מזדה באמת מיועד למי שבא לנהוג. וזה אומר שהשליטה נעשית דווקא באמצעות חוגה עגולה כאן למטה. בל נטעה, הטיפול של החוגה מאוד נוח מבחינה הנדסית, זה הדבר הנכון לעשות, אבל גם אני מוצא את עצמי לפעמים מקיש על מסך המגע ומקבל שום דבר. בגרסה הזו של CX-90 יש מה שנקרא מושבי קפטן, כלומר שתי ספות נפרדות מאחור, והאמת היא ש מדובר באחד החלקים היותר מוצלחים בתא הנוסעים של ה-CX-90. הקורסאות האלה מאוד נוחות, יש כמובן פתחי עברור ומיזוג אינדיבידואליים, שפע של שקעים, בקרת אקלים נפרדת. איכות החומרים מרשימה מאוד בשביל רכב שאמור להיות בנופך עממי. רגע, כמה הוא עולה? נזכרנו. אז איכות החומרים בהחלט סבירה לקטגוריה. כיאה לרכב כביש שטח שמשמש לפעילויות פנאי, תא המטען של ה-CX-90 גדול, יש כאן שקע טעינה נוסף, יש כאן צמד שקעי USB-C למי שיושבים בשורה האחורית, אבל כפי שניתן לראות, מה שאין כאן בגלל שמזדה בחרה במראה שהוא קצת יותר סטיישני, זה מקום לראש ומקום למטען גבוה. אגב, כמובן שיש כאן שורת מושבים שלישית, אפשר להרים את השורה האחורית במשיכה קלה של הידיות, ואז כאן יש מקום סביר אבל לא מרובה, ובכל מה שקשור במקום ליושבים בספסל האחורי, בואו נאמר שנדרשים כאן יושבים שרגליהם אינן ארוכות. ה-CX-90 מצויד במנוע בנפח 3.3 ליטרים עם מערכת היברידית קלה מאוד, אם אפשר לקרוא לזה ככה. אבל המנוע הזה מיוחד. זהו מנוע בעל 6 בוכנות בטור. מה זה אומר בטור? 1, 2, 3, 4, 5, 6 בוכנות. המנוע הזה מפיק 345 כוחות סוס, ולמען האמת, אין כאן שום שקע, אין כאן שום תקע חשמל, בקושי מורגש, וזה מנוע כל כך מאוזן וכל כך חלק. יצרני הרכב כמעט כבר לא מייצרים היום מנועי 6 בוכנות בטור, בגלל שיקולים של איכות סביבה בין היתר. מזדה מפצה כאן באמצעות שימוש בתיבת הילוכים בעלת 8 מהירויות שלתפיסתה יש בה מנגנון שונה של העברת ההילוכים שתורם לחיסכון וכיוצא בזאת. בכל מקרה,
המנוע הזה נשמע נפלא. הוא לא מאוד חזק, הוא חזק בדיוק במידה הנכונה. זה בין לוויה אידיאלי לשיוט ארוך. מה שכן, פלאגין הייבריד, זו לא הכתובת. חשמלי, זו בטח לא הכתובת. מזדה היא יצרנית שמתגאה בהיותה יצרנית של מכוניות בעלות נופך ספורטיבי. CX-90 לא שונה. בכל מה שקשור באיכות הנסיעה, אפשר לומר שה-CX-90 נמצא כמעט בליגה מעל רוב המתחרים הקוריאנים. על תחרות מול הסינים, אין בכלל מה לדבר, הוא משאיר לסינים הרים של אבק, אי אפשר בכלל להשוות. ניכר שמזדה באמת השליחה את כל יהבה על ה-CX-90 בכל מה שקשור בהנדסת שלדה. התנהגות הכביש היא פשוט ברמה אחרת. השיקוך מצוין, האיזון החוזר מהשלדה מאוד גבוה, קשה מאוד להרגיש שזה רכב ששוקל מעל 2 טונות. באמת עבודה מרשימה. בסופו של דבר, מזדה CX-90 משאיר אותנו במצב נדיר של חוסר הסכמה עם עצמנו. אנחנו מאוד אוהבים אותו, אבל את המחיר פחות. יונדאי פליסייד עולה עד 350 אלף שקלים. גם פורד אקספלורר בגרסת ההנאה הכפולה. מזדה CX-90 הוא רכב מרשים, אבל האם הוא מרשים ברמה של כמעט 400 אלף שקלים? אנחנו מסיימים יום ארוך מאוד עם מזדה CX-90 בתצפית לעמק החולה, ויש לנו מסקנות. המסקנה הראשונה שלנו היא שמזדה CX-90 הוא, כצפוי, אחד מרכבי הכביש שטח הטובים ביותר בקטגוריה. נקודה. לא, רגע אחד, לא נקודה. מזדה CX-90 הוא רכב כביש שטח שעולה בגרסה הזאת 385 אלף שקלים. אם לא היינו כלכליסט, היינו אולי רומזים לכם שהמחיר מעט יותר גבוה, אבל חשוב לנו לומר לכם את האמת, אז אנחנו פשוט נאמר אותה. המחיר הזה הוא מחיר שאולי היה מוצדק אם היה כאן סמל של מרצדס, אבל... לא. זו מזדה. ונכון, מזדה ביצעה שינוי מאוד משמעותי, היא כעת נמצאת במיצוב יותר גבוה, אבל קשה לנו מאוד להבין מי הם הלקוחות שיסכימו להוציא מחיר של 385 אלף שקלים על רכב שהסמל שבחזיתו נתפס כישראלי עממי, על אחת כמה וכמה, אגב, בעידן של רכבי פלאגין הייבריד, בעידן של רכבים חשמליים, וה-CX-90 טוב ככל שיהיה, הוא עדיין רכב שמצויד בטכנולוגיה שהיא כמובן מהנה מאוד, אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה שכיום היא כבר משמעותית פחות עדכנית. ולכן לנו קשה מאוד לבלוע את המחיר של הרכב המצוין הזה. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.